אתה בשליטה, רון? אתה בשליטה. יפה מאוד. שלום חברים, צביקה כאן, ואני יודע שאתם ממש רוצים לראות מה בדיוק גרם להתרסקות שראיתם עכשיו, והסרטון הזה זה בדיוק הסרטון שיסביר לכם איך לא להגיע למצב הזה. כמו שאתם יודעים, יש לנו את קבוצת קופטר דיל שכבר יש בה 3,000 חברים, אז אם אתם לא חברים בקבוצת קופטר דיל, יש שם המון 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 מטיסים, גם אני שם, גם אני מתכתב שם. וחלק מההודעות שאני רואה, למען האמת, רוב ההודעות שאני רואה על ריסוקים או עיבודי רחפנים, זה אנשים שנתנו למישהו אחר להטיס את הרחפן שלהם. בדרך כלל זה מישהו שהטיס מעט מאוד, או אף פעם לא הטיס בחיים שלו. ובדרך כלל גם מה שקורה זה שהרחפן שלכם, אתם אלו שיודעים להטיס, נהרס, נשרף מנוע, נשבר, מה שזה לא יהיה. היום אני רוצה להראות לכם א', דוגמה למישהו שנתתי לו את הרחפן האלפי שאתם יודעים שאני מאוד אוהב להטיס, אז זה ממש יהיה עוד כמה דקות פה בסרטון, אתם תוכלו לראות לאורך זמן כמה פעמים הוא ריסק את הרחפן. אגב, במקרה הזה מדובר בחבר טוב בשם רון שגם צופה בסרטונים, וגם במקרה הזה ספציפית מטיס את הרחפן במשרד, וכמו שתראו, עם כל הניסיון שיש לו בהטסת טיסנים, עדיין הרחפן מצליח להגיע למצב שהוא מתנגש בדברים, וזה ירוס לכם את הרחפן, חברים. אז איך אנחנו נותנים למישהו אחר להטיס בלי להרוס לנו את הרחפן, ועדיין לא גורמים לו, לא בצורה, אומרים לו, תשמע, לא רוצה לתת לך. אז ככה עושים את זה, חברים. זו השיטה שאני בעצם משתמש בה עם אנשים שאני רוצה לתת להם להטיס, אבל לא רוצה לתת להם לסכן את הרחפן. אני למען האמת מחזיק את הסטיק השמאלי כל הזמן בעצמי. אני אומר להם לבוא מצד ימין שלי, והם מתעסקים רק עם הסטיק הימני, הסטיק של התזוזה במרחב. מה שזה מאפשר לי, למען האמת, בסוף זה לשלוט בטיסה של הרחפן בצורה שהם לא יכולים לסכן אותו, כי אם הם לדוגמה לוקחים יותר מדי עם הסטיק הימני, אני בסך הכל צריך לקחת את היד שלי ככה, אני אראה לכם, ולהעיף להם את האצבע ולהחזיר חזרה. זה קורה מעט מאוד פעמים, כל מה שאתם צריכים להגיד לבן אדם השני זה שהוא שולט במרחב, בתנועה במרחב של הרחפן, ואם הוא יזיז את הסטיק הזה ימינה, הרחפן יזוז ימינה, שמאלה, הרחפן יזוז שמאלה, ורק שיעשה תנועות עדינות. בשיטה הזאת נתתי להמון המון אנשים להטיס רחפנים, אף אחד לא ריסק, הכל בסדר. תזכרו, אתם נמצאים בצד שמאל, הם נמצאים בצד ימין, אתם אומרים להם שהם מזיזים את הסטיק הזה ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה, וזה מה שמזיז את הרחפן, ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה. מאוד חשוב שיעשו תנועות עדינות, וזהו, הרחפן שלכם, אתם שולטים כמובן בגובה, אל תשכחו את זה. הרחפן שלכם יהיה בסדר. אל תתנו להם לשלוט גם בגובה וגם בתנועה במרחב. הם איכשהו יסובבו את הרחפן והוא ילך לכם קיבינימט. אז זהו, זה סרטון שהוא שיעור מאוד חשוב לכל אנשים שאיבדו רחפן כתוצאה ממישהו אחר. אין מה לעשות, זה חלק מהדברים. זו שיטה שתאפשר לכם להתמודד עם זה. ומפה בואו נעבור לסרטון של טעות. איך להראות, איך לתת בעצם לבן אדם אחר את השלט ולראות מה הוא מצליח לעשות. במקרה הזה רון הצליח להטיס די טוב למרות הכל, אבל בסופו של דבר אתם תראו שהרחפן מתרסק. במקרה של האלפי הוא שרד את זה, אבל אי אפשר לדעת. בואו נתחיל. באוויר. אתה בעניינים, אה? יש. הוא לא מה? איך זה מרגיש, רון? אתה נהנה? שמע, הוא יודע להטיס, אין ספק. רק פטסה ראשונה. טוב מאוד. קשה לשלוט להם על ה... זהו, אתה צריך להיזהר, אחי, הוא צריך... כיף חיים, אהרון.
איך אתה מרגיש בהטסה הראשונה שלך? רק תשתמש בנחיתה האוטומטית במקום בסטופ, אחי. אתה בשליטה, רון? אתה בשליטה. יפה מאוד. איך היה? כשאתה פותח רגליים, פותח אותם שווים. אתה בלוק, אתה בלוק, הרחפן נעול, בגלל ההתרסקות.